כיף גדול שאתם פה איתנו. והיום יש לנו שיתוף פעולה מקסים ומיוחד עם ארגון שאנחנו נורא נורא שמחים לשתף איתו פעולה, שזה מסביב למדורה, וזו הזדמנות לומר תודה רבה למורן ציפר, שעזרה לארגן את הערב. והיום, לכבוד יום ירושלים, יש לנו את הזכות לשמוע מאישה מאוד מיוחדת, שתכף מורן תרחיב. אז תודה רבה לכולם שהצטרפתם. ברשותכם אנחנו מקליטים את השיחה הזו, אם למישהו זה לא מתאים, יכול לחוות את הוידאו. פשוט הרבה מאוד אנשים רצו להצטרף היום, והם יוכלו לצפות בסרטון הזה לאחר מכן. תודה, ערב טוב. מורן. אז שלום לכולם. שמי מורן ציפר, אני מיוזמות המיזם מסביב למדורה. מסביב למדורה זה מיזם שהקמנו לפני 5 שנים, מתוך מטרה לחבר את הדור הצעיר לדור המייסדים. זה מיזם שהוקם בתוך ארגון דור לדור, שכל המטרה שלו בעצם ליצור כמה שיותר חיבורים בין-דוריים, ולהפוך את החברה שלנו לחברה בין-דורית. ואחד הדברים מתוך ההיכרות שלנו עם האוכלוסיית הגיל השלישי ששמנו לב אליהם, זה שבאמת הרבה מהדור הצעיר לא כל כך מכירים את הסיפור מימי הקמת המדינה, ואנחנו בעצם בדרך מסביב למדורה, רצינו להנגיש להם את הסיפורים מאותם הימים, ולהפגיש אותם ממש פנים מול פנים, במפגש בימים שלפני משבר הקורונה, במפגש שהוא בלתי אמצעי עם נציגי דור המייסדים, ולאפשר להם לשמוע ככה ממקור ראשון את הסיפור ולשאול שאלות. המיזם מתקיים מדי שנה בלג בעומר, במפגשים שונים ברחבי הארץ, עם אלפי משתתפים שמאזינים לסיפורים מנציגי דור המייסדים, סיפורים מאוד מגוונים ומרתקים. והשנה, בעקבות משבר הקורונה, אז עברנו את המפגשים למה שנקרא זום מדורה, שזה כמו שמפגש אנחנו עושים היום, והרעיון הוא להביא את ההוואי שהיה נהוג כבר בימי קום המדינה מסביב למדורה, לכאן, שבעצם הרעיון הוא ליצור איזשהו שיח, וככה כמה שיותר פתוח ומאפשר, ולהביא לכאן את ההוואי המיוחד שהיה נהוג גם בימים ההם. אז השנה באמת עשינו מדורות כבר מיום העצמאות, דרך לג בעומר עד היום, שזה יום ירושלים, ואנחנו מאוד מאוד שמחים על שיתוף הפעולה עם הארגון המיוחד באמת שדנה הציגה, מומנטום, ואני מאוד שמחה להציג את ידידה, שהיא נציגה דור המייסדים שתספר לנו היום את סיפורה האישי ששוזר בתוכו את הסיפור של ירושלים ימי הקמת המדינה, וככה באמת זכות גדולה שאנחנו יכולים לשמוע את זה ממך ידידה, ולשמוע על החוויות האישיות שלך ועל הסיפורים המרתקים שאת גם חווית דרך אביך ודודך, ותכף אני לא אעשה יותר מדי ספוילרים, אני רק אגיד שבאמת מהקצת שגם לי יצא לשמוע באמת זו זכות גדולה. אני אגיד פה לכל המשתתפים, קודם כל תודה רבה, וכיף לראות פה כל כך הרבה פרצופים. בזמן השיחה, הצ'אט יהיה פתוח, ותוכלו לכתוב שאלות ותשובות לידידה, ובתום הסיפור, אנחנו נשאל את ידידה את השאלות שלכם, והיא תוכל להשיב להם, ממש בסוף, וזהו, זה ככה בגדול, אז אני מתרגשת לתת את הבמה לידידה, ולהזמין אותה לספר לנו את הסיפור שלה ושל משפחתה, וערב נעים לכולם. תודה. שמי ידידה, משפחתי בן ישי. אני נשואה, יש לי 3 ילדים ו14 נכדים. יש לי גם 22 נינים. ואני רוצה לספר על הילדות שלי כשהייתי ילדה צעירה בנווה יעקב. נווה יעקב היה יישוב בצפונה של ירושלים, ואני גדלתי שם עד מלחמת השחרור, ואז היישוב פונה. את הסיפור של ההתפנות אני אספר בהמשך, קודם אני אספר על הילדות שלי. למה אני לא רואה את האנשים? את לא צריכה לראות אנשים. ההורים שלי הגיעו בתור זוג צעיר ליישוב הזה, הם היו חלוצים, ובנו את ביתם ביישוב הזה,
אני הבת הבכורה, ואבי עבד בכל מיני עבודות מזדמנות, הוא היה חלק מהיום של הזמן שלו, הוא היה עובד במחצבה, וחלק מהזמן שלו הוא עשה כל מיני תיקונים, הוא היה כישרוני מאוד בידיים, ועזר לאנשים לתקן בית, לבנות רפת, וכן הלאה, בזה הוא עסק. אמא שלי הייתה אחות במקצועה, והיא שרתה ביישוב כחובשת. הילדות שלי הייתה, אני זוכרת אותה כילדות מאוד נעימה, מאוד תוססת, עם הרבה ילדים סביבי, שכנים. הלכתי לגן ואהבתי מאוד את החברה, את הילדים, את הגננת. אחר כך עברתי לבית הספר. בית הספר היה דבר מאוד מעניין אצלנו. את כיתה א', אנחנו למדנו עדיין בגן. הגננת לימדה אותנו לקרוא, לכתוב, קצת חשבון. אחר כך עברנו לבית הספר, שהיה מבנה של בעצם שני חדרים. חדר אחד שימש את המשרד כאילו, והחדר הגדול יותר שימש את את בית הספר. אנחנו היינו ארבע כיתות בתוך החלל הזה של החדר הזה. בכל כיתה היו בין ילד אחד עד חמישה, שישה ילדים. בכל כיתה. אז כך שבסך הכל היינו אולי 15, 16 ילדים בחלל הזה, והמורה תמרן במשך היום ולימד את כל ארבע הכיתות. את החומר שהם היו צריכים ללמוד. זה היה מאוד מעניין, אני מאוד אהבתי לעקוב. אני מאוד אהבתי לעקוב אחרי שקיבלתי מטלה מסוימת בכיתה שלמדתי, אז קיבלתי לכתור תרגילי חשבון או לקרוא פרק בתורה או בתנך. ואחרי שגמרתי את המטלה שלי, אז אהבתי לעקוב אחרי המורה, לראות מה הוא מלמד את הילדים בכיתות האחרות. ומאוד אהבתי את זה, מאוד אהבתי את זה. לדעתי המורה היה המורה כישרוני ביותר, כי לימים כשעברנו ללמוד בבתי ספר אחרים, לאף אחד מאיתנו לא היה חסר חומר. כשעברנו לירושלים, השתלבנו בבתי ספר ולמדנו בכיתות הרגילות שלנו, לא חסר לנו שום דבר. זהו, זה היה. למדנו גם, היה לנו מורה למוזיקה, שלימדה אותנו חליליות, והיה לנו ממש צוות של נגני ילדים, שניגנו בחליליות, בחליליות הרגילות הקטנות, וגם היותר גדולות, והיא הקדישה לנו הרבה מאוד זמן, בעיקר חגגנו את החגים. והיה לנו ממש הוואי. עכשיו, אני בתור הבת הגדולה בבית, אז היו לי הרבה מטלות בבית. הייתי צריכה ללכת יום-יום להביא חלב מאחת הרפתות שהיו ביישוב. גם להביא את המצרכים מהמכולת. זה היה התפקיד שלי. כל יום אחר הצהריים הייתי הולכת למכולת, מחכה שם יחד עם עוד די הרבה ילדים, שזה היה גם התפקיד שלהם, והיינו מחכים על יד המכולת, משחקים בינתיים כמובן, עד שהגיע האוטובוס מירושלים. האוטובוס הביא איתו, כשהוא היה מגיע בשעות אחר הצהריים המאוחרות יותר, הוא היה מביא איתו את המצרכים, לחם טרי וכל יתר המצרכים שהיישוב צריך, וגם את האנשים שעבדו בירושלים, הוא היה מחזיר אותם הביתה, כמו כן את התלמידים בכיתות היותר גבוהות, שלא למדו ביישוב, הם כבר למדו בירושלים.
בתי ספר שונים. זה היה באופן קבוע התפקיד שלי ללכת אחר הצהריים, לבלות את הזמן עם החברים עד שמגיע האוטובוס, להביא את המצרכים שהיינו צריכים, להביא הביתה. האוטובוס הזה הוא היה שייך לבעל המקולת. בבוקר מוקדם, בסביבות 6:30, הוא אסף את כל התלמידים ואת אנשים שיצאו לעבודה בירושלים, ואת התוצרת החקלאית של היישוב, כדי חלב, ביצים וירקות שונים מהגידולים של האנשים בכפר של התושבים, והיה לוקח אותם לתנובה בירושלים, ואחר כך הוא היה עושה, היה לו קו בירושלים, קו קבוע, ולפנות ערב הוא היה חוזר עם האנשים ועם המצרכים. החיים ביישוב היו מאוד מאוד נוחים, שקטים, נעימים. אני זוכרת אירוע שהייתה לנו מכת הרבה ביישוב. כל הסביבה כמובן, גם היישובים הערבים מסביב. ואז למדנו מהתושבים הערבים השכנים שלנו, למדנו שכשרוצים לגרש את הארבה, אז צריך לעשות רעש. אז אני זוכרת אותנו, וייסו אותנו, את כל הילדים, להסתובב בשטחים עם פחים, ולהקיש על הפחים, לעשות הרבה הרבה רעש, והארבה פינה את השדות. כך התנהלו החיים שלנו, עד כשערב מלחמת השחרור. ההורים שלי, שניהם היו אנשים מאוד מאוד חרוצים, והם קיבלו על עצמם להכשיר את הצעירים שבאו לעזור להגן על היישוב, זה נקרא אז החיש, אנשי החיש, אלה היו בעיקר בחורים צעירים, והם קיבלו על עצמם להכשיר אותם להגנה על היישוב. יחד עם זה, היה לנו על ידינו גר הדוד שלי, אח של אימא שלי, שמו היה מוש, והוא השתתף יחד עם ההורים של האתרים האלה. הם הדריכו אותם בקשק, טיפוס, כל מה שצריך חייל בעצם לדעת. הם גם עזרו לבנות עמדות, לחפור תעלות, וזה היה בעצם התפקיד שלהם. אמא שלי בתוקף תפקידה שהיא קיבלה על עצמה כדי לעזור, היא הלכה גם לתצפיות. היה מקום קצת יותר גבוה בתוך היישוב, קצת יותר מורם, שם היה מבנה שבו הוא שימש גם כבית כנסת וגם כמפקדה. ועל הגג שלו, זה היה שטוח, על הגג שלו הייתה תצפית מאוד מאוד טובה לכל הסביבה וגם לכיוון ירושלים. וזה היה אחד התפקידים של אמא, בין היתר גם להיות תצפיתנית. מוש, הדוד, הוא היה בן אדם מאוד, איך אני אגיד, היה בן אדם מאוד, קודם כל חרוץ מאוד, אהב מאוד מאוד את עבודת האדמה, ובנה טרסות מהשטח אדמה שהוא רכש, ונטע מטעים של תפוחים, שזיתים, פרסקים וכן הלאה, ואנחנו הילדים עזרנו לו. אנחנו היינו הולכים להשקות את השתילים הצעירים, והוא לימד אותנו להכיר את המזיקים שעל העץ, הייתה תולעת מסוימת שהוא מאוד הזיקה, ואנחנו למדנו לזהות אותה, ולאסוף אותם, את התולעים האלה,
ויחד עם זה גם עזרנו לו פה ושם בסיכול האבנים, והוא לעזור לו בבניית הטרסות. גם אמא וגם מוש באו מבית מאוד מאוד מוזיקלי, והאבא שלהם הוא היה חזן ראשי בבית הכנסת בחוץ לארץ, בגרמניה, והם קיבלו חינוך מוזיקלי ממש ממש ככה יסודי. ומוש הכיר פרקים שלמים של אופרות. ותוך כדי העבודה במטעים, הוא היה שר. ואני נהניתי מאוד מאוד להקשיב לו, לשמוע איך שהוא שר, ככה לעצמו יותר, אבל מאוד אהבתי לשמוע אותו. אני חוזרת לימים ההם, לזמן הזה של ערב מלחמה, והתחילו מפעם לפעם לראות על היישוב מהכפרים הסמוכים הערבים, ואנחנו למדנו פשוט להיות יותר זהירים, להישאר יותר בתוך הבית, המשחקים שלנו היו יותר בתוך הבית, והרבה פעמים אני הייתי צריכה להיות אחראית על האחים שלי, כי אמא הייתה בתצפית או עסוקה בהדרכה, אבא כמובן לא היה הרבה בבית, אז הרבה מאוד נשארתי לבד עם האחים שלי. היינו 5 ילדים בתקופה הזו, ואמא הייתה בהיריון בסביבות חודש שביעי. תוך כדי שכבר היו התקפות יותר קשות, אבא שלי החליט, הוא היה האחראי על הביטחון. התקפות של הלגיון. כן, התקפות היו גם של הכפריים הערבים מסביב, וגם של הלגיון. ואבא החליט שכדאי לצמצם את היישוב לרכז את האנשים שיהיו באזור יותר קטן ולא מפוזרים כמו שהיישוב היה בנוי. מכיוון שהבתים היו באופן כללי די רחבים וגדולים, אז צריך משפחות. ואנחנו, המשפחה שלנו, צירפו אותנו למשפחה בת 4 נפשות, במקרה הזה זה הייתה משפחת הרב, והצטרפנו אליהם, היה להם בית גדול ורחב, ואנחנו קיבלנו 2 חדרים, ונהיינו משפחה אחת יחד איתם. למשפחה הזו הייתה להם רפת והיה להם לול, כך שמוצרי חלב וביצים לא חסרו לנו, היו לנו בשפע. אבל מצרכי המזון במכולת הלכו ואזלו בגלל שהאוטובוס הפסיק לנסוע לירושלים, וכבר לא הייתה הספקה שוטפת ליישוב, אז אבא לקח את כל הכמות של המצרכים שנשארו במכולת וחילק אותם שווה בשווה לפי נפשות לכל המשפחות ביישוב. אחד הדברים שאני זוכרת יפה מהתקופה הזו, זה שניסו לשלוח לנו מזון עם פייפר, עם מטוס קל. וכן, הם החליטו, המוסדות החליטו שבגלל שהיישוב במצור, צריך לנסות לעזור לנו להתקיים, ושלחו מטוס פייפר, שהיה אמור לזרוק לנו סקים עם מצרכי מזון בסיסיים. סימנו לטייס, סימנו על הקרקע עם סדינים. אני זוכרת שגייסו מאיתנו, כל אחד, כל משפחה הייתה צריכה לתרום סדין, ופרסו את הסדינים האלה בקטע מסוים על האדמה, כדי לסמן לטייס לאן להשליך את מה שהוא הביא, את הסקים האלה. והסקים לא הגיעו
לסדינים, הסכים נפלו בעיקר על הגבות, וכך שכל מצרכי המזון היו מלאים עם אבנים ואבק של רעפים שמורים. אני זוכרת אותנו בתור ילדים, מנסים לנפנף לטייס, רצנו ברחוב ונפנפנו לו, ואני זוכרת את זה שזה ממש הצחיק אותנו, איך שהסכים נופלים מהמטוס הזה, ונופלים למקומות אחרים בכלל, לא לתוך למקום המסומן. בהמשך ההתקפות נהיו יותר ויותר קשות, והוחלט שהנשים והילדים צריכים לפנות אותם לירושלים, ולצורך העניין הזה עוד נעזרו בבריטים שעדיין היו בארץ. הדוד שלי בינתיים, דוד מוש, הוא עבר לירושלים, ופיקד שם על הלקוחות בשכונות השונות בירושלים, קודם הוא היה בשכונות הצפוניות, אחר כך העבירו אותו לשכונות הדרומיות, ובהמשך הוא נשלח לגוש עציון לעזור שם, לפקד שם על ההגנה של הגוש. ואנחנו ממש בימים האחרונים שהבריטים היו עוד בארץ, אנחנו הועברנו בעזרתם לירושלים, אמהות עם ילדים. המחשבה הייתה שזה לזמן קצר. אז כל ילד קיבל איזושהי חבילה אישית של בגדים, והדברים הכי דחופים בשבילו, כי המחשבה הייתה שזה לא לזמן ארוך. שלא צריך לקחת הרבה דברים. ועם זה הגענו לירושלים. לנו, למשפחה שלי, היה סבא וסבתא, הורים של אמא, אבא של אבא שלי, סבא, ודודה, אחות של אבא שלי. כל אלה גרו בירושלים, הדודה והסבא וסבתא, גרו באותו מבנה, רק בשני קצוות של המבנה, בשני צדדים של המבנה, ככה שלא יכולנו להיות כולנו בדירה אחת, אז התחלקנו, חלק בדירה של הדודה, חלק בדירה של סבא וסבתא. זהו, אנחנו חיכינו שידענו שהמצב לא טוב, לא בנווה יעקב, ידענו גם שהמצב מאוד קשה בגוש עציון. אני רוצה ברגע הזה, אני רוצה להראות את המפה של ירושלים, נווה יעקב בצפון וגוש עציון בדרום. זה הצפון וזה הדרום. כדי להבין את הקשר של שני היישובים האלה לירושלים. זה היה כאילו ההגנה מצד צפון, הגנה מצד דרום, בזכות שני המקומות האלה, גם נווה יעקב, גם גוש עציון. עכשיו, אבא שלי נשאר עם הגברים וכמה נשים צעירות ביישוב, וניסו להתארגן, להחזיק את היישוב עד שהמצב יהיה יותר טוב. אבל המצב נהיה יותר ויותר גרוע. היו להם עבדות בנפש, והיו להם כמה פצועים, וברגע שגוש עציון נפל, אבא שלי קיבל את ההודעה שגוש עציון נפל, וגם מוש נפל. ואז הוא החליט שהוא מוציא את האנשים ברגל, מהיישוב לכיוון הר הצופים, כדי שלא יקרה מה שקרה בגוש עציון. והוא נתן הנחיות לאנשים שלו, כל אחד, דבר ראשון, לקשור את הכלבים, דבר שני, להעמיד נרות דולקים על אדני החלונות של הבתים, ו... הדבר היחידי שמותר לקחת לפני שמתחילים את ההליכה, את הצעידה, זה תמונות.
תמונות של למזכרת, כי אבא ניחש או מרגיש או חש שזה לא לזמן קצר, זה כנראה יכול להיות סיפור ארוך מאוד, אם בכלל אפשר יהיה לחזור לנווה יעקב. התאספו מכל האנשים שם, הם היו 165 אנשים שהולכים, פלוס 12 אנשים באלונקות, שלא היו אלונקות, אלא היו מיטות, מיטות שדה, מיטות ברזל. וככה הם התחילו לצעוד בלילה אפל, חשוך לחלוטין, התחילו לצעוד לכיוון הר הצופים. הדרך עברה די סמוך ליישובים ערבים, וזה היה בהחלט סיכון מאוד מאוד גדול שהוא לקח על עצמו. אבל הוא החליט שזה מה שהוא עושה, והם יצאו לדרך, והלכו כל הלילה, עד שהם הגיעו בחמש בבוקר, הם הגיעו להר הצופים, כולם בריאים ושלמים, חוץ כמובן מאלה שהיו פצועים במיטות. זה היה מסע קשה ביותר, בעיקר אלה שסחבו את המיטות שדה האלה, אלה היו מיטות כבדות שעליהם עוד שכב פצוע, וקרה גם שמישהו נשבר בדרך והעמיד את הפצוע שלו על האדמה ואמר, אני לא הולך יותר, לא יכול יותר. ואבא אמר, אתה חייב, ממש, ממש איים עליו. והאיש לקח שוב את ההרים, עזר שוב להרים את המיטה, והגיעו בשלום בחמש בבוקר להר הצופים. באותו זמן, היינו אנחנו אצל הסבא וסבתא, אני ואימא היינו אצל סבא וסבתא, ויתר האחים שלי היו אצל הדודה. סבא שלי עבר כמה חודשים לפני כן אירוע לבבי די קשה, הוא יצא מזה והיה בבית, ומאוד מאוד מאוד דאגנו לו, כי הוא ידע שמוש במצב קשה. יש שם מלחמה מאוד מאוד קשה, ולמוש הייתה חברה בירושלים שהייתה קצינת קשר. היא יום יום הגיעה אליהם הביתה ומסרה דוח קצר על המצב. ואנחנו ידענו שזה הולך ונהיה יותר ויותר קשה. וכמו שאני מספרת, שיומיים לפני שאבא שלי אסף את האנשים ולקח אותם להר הצופים, הגיעה הידיעה שמוש נפל. יונינה הגיעה, חברה הגיעה, וסיפרה שמוש נפל, הגוש נפל, ועל ההליכה של הנותרים אחרי הקרב, ההליכה לשבי הירדני. אני, כשהכנסתי את יונינה הביתה, וראיתי אותה על יד, כשפתחתי לה את הדלת, ראיתי את איך שהיא נראתה, שטופת דמעות, לא מאורגנת, לא מסודרת, תמיד הייתה כל כך יפה ומאורגנת ונקייה, וראו שהיא עברה שעות מאוד קשות, ראו עליה. תמשיכי, נראית את מוש. זה מוש, זאת התמונה שלו. ואני לא יכולתי לשאת את המתח הנוראי ואת את האווירה הקשה נוראה שהייתה בבית, ונכנסתי למטבחון, ולא ידעתי איך לעכל את זה, לא הצלחתי לעכל את הדבר הזה. מה זה אומר שמוש נפל? מה זה אומר שהוא לא חי? מה קורה במקום שהוא היה חי? אני התחלתי לתאר לעצמי שאיפה שהוא היה חי, איפה שהוא התהלך, איפה שהוא הסתובב, שם נוצר כאילו חלל. והחלל הזה מסתובב, הולך ומסתובב במקום שהוא היה צריך להסתובב. תזכרו שהייתי בת 11.
אז היה לי מאוד קשה לעכל את זה. ולימים אנחנו שמענו שמוש היה מאוד מאוד אהוב שם בגוש, וסידר שם את היישובים, היו שם ארבעה יישובים, והוא ממש ארגן את ההגנה, הוא שילב את האנשים וארגן כך את ההגנה שנוצרה איזושהי אחידות, מה שלא היה לפני כן. לפני כן כל יישוב היה בפני עצמו, והיו שם חוץ מהיישובים, היו שם גם אנשי פלמח, והיו שם גם אנשי חיש, והיו שם גם כמה אנשים בהגנה, והיו מתחים בין החבורות השונות האלה, ומוש הצליח לאחד אותם ולכוון אותם למטרה אחת משותפת. אנשים דיברו עליו בהערצה, ממש זה היה מחמם את הלב לשמוע. כמה ימים, יום או יומיים לפני שהגוש בסופו של דבר נפל, הם קברו 12 מתים. וכשמוש הספיד אותם, אז הוא טבע איזשהו משפט שמהדהד עד היום. המשפט הוא, מה אנו, מה חיינו, העיקר הוא המפעל שבו אנו חיים. תשובתנו נחושה, נצח ירושלים. המשפט הזה משמש עד היום בצבא בוודאי, אבל גם בכל מיני הזדמנויות אחרות. איזה אווירה הייתה שם? איזה בן אדם היה מוש? זה היה כאילו הדבר הכי יקר לו. התשדורת האחרונה שיצאה מהגוש, הייתה מלכה נפלה, כשאנשים עזבו את היישוב והלכו לשבי. וזה הייתה התשדורת האחרונה שהתקבלה, מלכה נפלה. לימים, אחרי מלחמת ששת הימים, גם נווה יעקב חברה, גם הגוש נכבש מחדש, וגם... שוחררו, נכון, שוחררו, זאת המילה הנכונה. שוחררו, וכשבני היישובים שחזרו לגוש, בני היישובים שהתפנו משם וחזרו אחרי מלחמת ששת הימים, הקימו מחדש את הגוש, הם פרסמו הודעה, מלכה קמה. בזה בעצם, זה בעצם סיום הסיפור שלי, ועכשיו אני פנויה לענות על שאלות אם יש. ידידה, תודה רבה. ברשותך, אם אני יכולה לקפוץ רגע ולשאול, קודם כל תודה רבה ששיתפת את הסיפור ועלו פה כמה שאלות לאורך המפגש, אבל אם תוכלי קצת להרחיב מה קורה בתווך שבין בעצם מותו של מוש וההבנה שלכם בסיטואציה של הלחימה, ומה קורה שנים אחר כך? זאת אומרת, איך אתם יוצאים מן המשבר הזה עם הקמת המדינה? לאן אתם הולכים כמשפחה? איך אתם בונים מחדש את הבית שלכם? לגבי איך שאנחנו בונים את הבית שלנו, אנחנו נסתיימה מלחמת השחרור, אבא שלי השתחרר מהצבא, וההורים החליטו שלא נשארים בירושלים בשום אופן. חווינו את המצור על ירושלים, ואנחנו, המשפחה מאוד הייתה שאפה להגיע חזרה לחקלאות, להגשים בחזרה ממש את ההתעסקות בחקלאות. והם חיפשו מקום שיתאים להם להקים בית מחדש. ובאמת עברנו לשפלה, ואנחנו היום חיים בנחלים. ההורים שלי חיו איתנו
עד לגיל מופלג חיו איתנו כאן בנחלים. וזהו, אנחנו בנינו את ביתנו כאן מחדש. לגבי מוש, איך אנחנו, אני אספר איך אני בעצם עיכלתי בסופו של דבר, והשלמתי עם הנפילה שלו. זה לקח לי איזה 5-6 שנים, אני חיפשתי אותו בכל מקום שהייתה התקהלות של אנשים. אני אמרתי, זה לא יכול להיות, הוא חייב להיות באיזשהו מקום, וחיפשתי אותו. אני חושבת שהייתי אולי בכיתה י' ולמדתי בתל אביב, וקיבלתי בתוך הכיתה, קיבלנו מספר נושאים לחיבור. אחד הנושאים היה הרהוריו של אדם שמיתו מוטל לפניו. זה כאילו שהמורה ידע מה מציק לי. והוא נתן את החיבור הזה, ואני אמרתי, זה החיבור שלי. אני מספרת את הסיפור. ושפכתי את ליבי על הנייר. ואני חושבת שמהרגע הזה אני כאילו נפרדתי ממנו. זה היה הרגע שבו אני השלמתי. לפני כן אני לא הפסקתי לחפש אותו. אם עניתי על השאלה שלך. תודה, כן. שואלת אותך הילד, כשאת מסתכלת על הילדות שלך אחורה, איך היית מגדירה אותה? כלומר, הייתה לך ילדות מאוד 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 רוויה מצד אחד פרעות, מצד שני התרגשות גדולה של הקמת מדינה, התחלה חדשה. כשאת מסתכלת אחורה, איך היית מגדירה את הילדות שלך? תראי, אני תמיד אומרת שזכיתי. זכיתי להשתתף באירועים מאוד מאוד גדולים, למרות שההורים שלי השתדלו מאוד להמעיט בגודל הדברים בשבילי. זאת אומרת, לא שיתפו אותנו הרבה באירועים שקורים. אנחנו, אני רציתי מאוד מאוד לדעת למה כל מיני אירועים שקרו תוך כדי ולפני, והם לא, הם אמרו, ילדים לא צריכים להתעסק עם דברים כאלה, זה לא מתאים להם, זה לא בשבילם. זאת הייתה אז התפיסת עולם שלהם, אבל יחד עם זה שלא סיפרו לי ולא שיתפו אותי, אני בכל זאת חוויתי. חוויתי כל מיני דברים, חוויתי את הכרזת המדינה, הייתי בדיוק אצל סבא וסבתא בירושלים, ראיתי את איך אנשים רוקדים, אני הייתי קטנה וצנומה, ובערך, במזל לא נדרסתי בין האנשים שסובבו ברחובות ורקדו, ואני זוכרת את החוויה הזאת כחוויה מאוד מאוד מרשימה. אבל היו גם דברים קשים לעיכול, ואני מבינה את ההורים שלא שיתפו אותנו. למשל, כשהיה הפיצוץ של המוסדות, הדוד שלי, בעלה של דודתי, הוא נשאר נכה אחרי הפיצוץ הזה, הוא עבד בקרן היסוד, ושם הייתה מפולת נוראה, והוא היה מתחת למפולת הזאת, והוא היה פצוע, אבל הוא החלים מזה, רק אני חוויתי דברים גם קשים, למרות שלא כל כך הסבירו לי מה בדיוק קורה. ואלה היו דברים שחוויתי בתור ילדה. סך הכל הילדות שלי לפני שהתחילה מלחמת השחרור, הייתה ילדות מאוד נעימה, מאוד, אני זוכרת את הדברים מאוד לטובה. הבית שלנו היה מוקף עם גינה יפה, אמא שלי התעסקה הרבה מאוד בגינון, אני מאוד אהבתי את זה גם. אבא שלי היה איש מאוד חרוץ, ובערבים הוא בנה מדרגות בגינה, הוא בנה רחבות קטנות. הילדות הייתה מאוד מאוד נעימה ויפה, והזיכרונות שלי זיכרונות מאוד יפים. תוכלי להתייחס באמת לנושא של החיים לצד האוכלוסייה הערבית בארץ?
זאת אומרת, איך היו היחסים לפני מלחמת השחרור, ובטח ובטח לאחר מכן? כן, אני יכולה לספר לכם שלפני, בשנים שלפני, כשהייתי יותר צעירה עוד, הערביות מהיישובים השכנים היו באות להציע את מרקולטן, היו באות עם הסלים הגדולים על הראש, מטיילות ביישוב, הולכות מבית לבית ומציעות עגבניות, מלפפונים, פלפלים, כל מיני תפוחי אדמה, כל מיני ירקות, והיינו קונים מהם. הם גם היו באות ועוזרות במשקים, איפה שהיו משקים. היו לנו שני משקים גדולים של פרות, של רפתות, והם היו עוזרות שם. גם בלולים הם עזרו, כשהיו במשקים שהיו לולים הם עזרו. כן, הייתה אווירה טובה, הייתה חברות. מוש היה מטייל המון המון בארץ. הוא היה סייר ברמה גבוהה מאוד. וכל פעם אנחנו חיכינו בחיליון עיניים שהוא יחזור מאחד הטיולים שלו, ומספר מה הוא ראה ומה הוא חווה, ואיזה פרחים הוא ראה ואיזה אנשים הוא פגש. ובאחד הפעמים אני זוכרת שהוא סיפר על מפגש עם רועה ערבי שמאוד הרשים אותו. וזה היה מאוד מעניין, כי באותו זמן בא רועה ערבי לנווה יעקב לכפר, הביא את העדר שלו, והעיזים התחילו ללחך את השתילים הרכים שמוש שתל. תחשבו על הסיטואציה, מוש מדבר ונהנה משיחה לבבית עם רועה בגליל, ופה בנווה יעקב רועה משחית את המטעים שלו. אבא שלי כמובן לא אפשר את הדבר הזה, וגירש את הרועה. אז זה אחד הדברים שמספר על היחסים, איך שהיו היחסים. שאלת עוד משהו לגבי... אחרי המלחמה כמובן, אנחנו הבנו שהערבים הם התוקפנים, אלה הם התוקפים אותנו, וכמובן שאנחנו פחדנו מאוד מהם, ומאוד נשמרנו מהם. כשעברנו לשפלה, זה היה ממש בשלהי המלחמה, עוד יצאנו מירושלים על דרך בורמה. עוד לא הייתה דרך שער הגיא. וכשהגענו לשפלה, כאן היו לנו את הפדאינים שבאו לגנוב ולהרוג, וכן, היו זמנים, כן, הזמנים לא היו קלים. ידידה, שואלת אחת החברות כאן, מה המסר שלך לדור הצעיר או לדורות הבאים? מה אני, שאני אתן עצות לאנשים צעירים? את יודעת, אני מספרת, אני אומרת, אחד מהדברים שאני אומרת, מציינת כל הזמן, שכל דור הולך ומשתבח יותר מהדור שלפניו. אז אני היום, אני לא נותנת עצות לא לילדים שלי ולא לנכדים שלי, ובוודאי לא לנינים, אבל אני מנסה להכניס בהם את אהבת הארץ, את אהבת האדם. זה הדבר היחידי שאני כן, מנסה להנחיל למשפחה שלי. לא, לא, פרופסור, תמשיכי לדבר, אל תתעלמי מהמסע. אוקיי, אז אם זה עונה על השאלה. רגע. תכף. בהחלט עונה על השאלה, וגם אנחנו בנקודה הזו רוצים לומר לך תודה. הכנו בשבילך תעודה שגם נשלח אלייך הביתה, אני אקריא אותה.
לכבוד ידידי בן שי, אנחנו מודים לך על השתתפותך במיזם מסביב למדורה, ועל החלק שלקחת בהקמת המדינה. בזכות הנכונות שלך להעביר את סיפורך הלאה לדורות הבאים, יוכלו ממשיכי דרכך להכיר ולהוקיר את הפעילות והתרומה הייחודית של דור המייסדים למדינת ישראל. אמנם השנה לא יכולנו להתכנס סביב המדורות, אבל יחד איתכם הצלחנו לשמור על המסורת ועל הגחלת. תודה בשמנו ובשם מאות המשתתפים שמאזינים ויאזינו עוד לסיפורך. צוות מסביב למדורה, יום ירושלים. תודה רבה, היה נחמד. תודה לך, ואני רוצה להזמין את כולם לומר מה שהן רוצות לך, מילות סיכום, מילות פרידה, שאלות נוספות, מה שתרצו. יכולים להוריד את עצמכם ממיוט. ידידה, תודה רבה מהפעולה. אמא שלי גדלה בתל אביב, ואני שאלתי, אבל השאלה ככה הייתה בסוף, הכרת נשים מערים אחרות, ידידה? מערים אחרות? את היית בירושלים, הכרת נשים, נכון. בנות, חברות נניח, פיתחת קשרים, כמו שהיום יש פייסבוק ואנחנו מפתחים מכל הארץ והעולם. בזמנו גם הצלחתם? לא היה דבר כזה, לא היה טלפון. טלפון עד שהגיע. אז אני, נכון, אבל תנועת נוער או טיולים בשטח, אז אני שמחה שאת זוכה, שאנחנו יכולות לתת לך את החוויה הזאת, איך זה מחבר נשים מכל הארץ, כי אני מרגישה שגם לאמא שלי זה מסייע, ואני שמחה שאנחנו סביב שבט נשי כזה, סביב המדורה. נכון, נחמד מאוד, מאוד מאוד נחמד. תודה לך. תודה. מישהי נוספת רוצה לומר משהו? אני רואה פה שכתבה לך גבי, תודה רבה, היה ממש מעניין. הילדות שלי, בנות ה9 וה11, צפו ונהנו לשמוע את הסיפור שלך. תודה גבי. אני מאוד מאוד שמחה, נחמד, יופי. את יודעת, אתם יודעים שאני מספרת את הסיפור הזה גם לילדים כשמגיעים לגיל שכבר יכולים להבין את זה לנכדים או לנינים היום, הנכדים כבר גדולים. אני מספרת את הסיפור הזה די הרבה, סביב יום העצמאות או בהזדמנויות כאלה. איך הם מגיבים? מאוד מרתק אותם, מאוד מעניין אותם, וכן, הם מבקשים מפעם לפעם, סבתא, את יכולה לספר לנו על זה או על זה, הם יודעים שאני מאוד אוהבת פרחים, אני אוהבת את הגינה, אז בסביב הדברים האלה, אנחנו מדברים על הילדות שלי, אנחנו מדברים הרבה על הילדות שלי. מקסים. ממש ממש רוצים להודות לך, גם אורנה כותבת, חשוב מאוד לשמוע את הסיפורים האלה גם בבתי הספר, היה לי ממש מעניין, תודה רבה רבה, ואליסה כתבה, תודה שהשתתפת, ומיכל, תודה שהיה מאוד מעניין, ואיילת, היה מרתק, אני לא יודעת אם את רואה את כל התגובות, אבל באמת מכולנו, תודה רבה גדולה על הזמן שלך ועל הנכונות שלך. ידידה, את מדהימה, תודה רבה. תודה רבה. תודה, היה מרתק. יופי, תודה, אני שמחה, שהצלחתי לספר משהו מעניין. יופי, תודה. תודה רבה. להתראות, ערב טוב. ביי. תודה, דנה. ביי, תודה רבה. יכולתי עוד הרבה.